בדרך, הוא חושב לעצמו, כל האנשים קמים בבוקר, עבודה, משפחה, ים בסוף שבוע, תל אביב של האנשים האלו, היא לא התל אביב שלו. הוא הביט מהחלון של הניידת, תחת האור האדום וללות הסירן, הצמתים שנמרחות במהירות, הכל נראה דמיוני. בחדר המדרגות הוא רואה לפשי מדים, מקיים, ריח כבד של מוות עומד באוויר. לפעמים מראות שאתה חווה, ישנו אותך לעד. בסיבוב האחרון של חדר המדרגות אפשר לשמוע מוזיקה בערבית, שפוגעת מטרנזיסטור קטן. שוטרים יורדים בריצה לרחוב כדי לנשום, הריח בלתי נסבל. הוא מרים פנס, חשוך שם, ועובר על החדר מולו. יש מאוורר ירוק מברזל, מחוברים אליו ניירות. הוא יודע שיש פה גופה, בזהירות הוא נכנס. כל הדריסים מוגפים, והריח של ריקבון עולה מחלחל פנימה, היא לא בסלון. שוטר צועק לו שהיא במטבח. הסלון והמטבח מתחברים בקשת רחבה. חלון נפתח בבת אחת, התחיל לרדת גשם, הגשם נכנס פנימה. ואז הוא רואה אותה. רק קול של אוויר משתחרר. יוצא לו. הוא רוצה לצעוק, אבל אוויר, כמו שפותחים קופסת שימורים, משתחרר מגרונו. וכלום.